נעבור לדוברת הבאה שלנו, דוקטור מעיין פרל, מהמכללה האקדמית נתניה, עמיתת מחקר במרכז למשפט וטכנולוגיה באוניברסיטת חיפה. תחומי המומחיות שלהם קניין רוחני ומשפט וטכנולוגיה, והיא גם כותבת על אלגוריתמים, חוקרת אלגוריתמים, וזה מה שהיא תדבר עליו היום. אוקיי, אז אני אתחיל עם להודות לענת, לערן, שהזמנתם אותי להיות כאן היום. תודה לבועז על ההרצאה, סופר מעניינת, וואו, זה היה מלמד מאוד, ונהניתי מאוד, אלא תודה על הארגונים והסיוע בכל דבר שצריך. הזדמנות מעולה בשבילי להכיר את האוניברסיטה הפתוחה, לא יצא לי להיות כאן עדיין, אז באמת תודה על ההזדמנות, ובאמת בשבילי לבוא ולדבר על תחום שנמצא בהארדקור של האג'נדה המחקרית שלי, זה באמת פריבילגיה. אז אם אנחנו מדברים פה היום על טכנולוגיה שיוצאת משליטה, אני אתן ככה את האספקט המשפטי של הדברים, ואבחן אם באמת היא יוצאת גם משליטה משפטית, במובן של שלטון החוק, במובן של איזונים ובלמים שקיימים במערכת המשפט הרגילה, הקונבנציונלית שאנחנו מכירים, שמנוהלת על ידי בני אדם. אז אם אנחנו מדברים היום בערב עיון הזה על מערכות אלגוריתמיות ועל שימוש בשיקול דעת אלגוריתמי ועל מעבר מבינה אנושית לבינה מלאכותית, מהכרעות שמתקבלות על ידי בני אדם, על ידי שופטים, על ידי שוטרים, על ידי פקידים, על ידי אנשים, להכרעות שמתקבלות פתאום על ידי אלגוריתמים, אלגוריתמים חכמים אפילו, השאלה שאותי מעניינת ואני ארצה ככה ללכת יחד איתכם, להתקרב לכיוון התשובה, תשובה לא תהיה לי אני מצטערת, אבל ככה להתקרב לאזור התשובה, היא לשאול באמת באיזו מידה שימוש במנגנוני הכרעה אלגוריתמיים, זאת אומרת בשיקול דעת אלגוריתמי, שהוא לא שיקול דעת אנושי, מתיישב עם עקרון שלטון החוק ומכבד זכויות יסוד. בעצם יש לנו מין כזה, מין תרשים שמסייע להבין את הדיון. אם אנחנו שוב מדברים על הכרעות שמתבססות על בינה מלאכותית, artificial intelligence, AI, איך שאתם רגילים להתייחס לזה, מה היחס בין ההכרעות האלה לבין שלטון החוק ומעמדן של זכויות יסוד? מאחר ואני מניחה שחלקכם, אולי רובכם פה לא משפטנים, אז ככה שתי הגדרות כלילות לגבי שלטון החוק וזכויות יסוד, רק כדי שנוכל ליישר קו ולדבר באותה שפה. אז שלטון החוק, בקצרה, משהו שהוא, מיד שתשמעו את ההגדרה, זה יהיה טריוויאלי לכולכם ותבינו ותדעו בדיוק על מה מדובר, וזה בעצם העיקרון שלפיו ההתנהגות שלנו, ההתנהגות של פרטים בחברה, בחברה דמוקרטית, צריכה להיות מוסדרת על ידי נורמות שהן קבועות מראש, ברורות וודאיות, שמאפשרות לנו לתכנן את ההתנהגות בהתאם. דוגמה פשוטה להמחשה, חוקי התנועה למשל. כולנו, כשאנחנו נתקלים בתמרור כזה, יודעים מה הכוונה, אנחנו לא צריכים לעזר בפרשנות, התמרור הזה לא תלוי בנסיבות, ברור לנו מה המהירות המותרת, ברור לנו גם מה יהיה התוצאות של ההתנהגות שלנו, מה יהיה התוצאות של נהיגה במהירות מופרזת, אנחנו יכולים להעריך, אנחנו יכולים לצפות, ובהתאם לזה אנחנו יכולים לבחור להפעיל את אוטונומיית הרצון החופשי שלנו, את אוטונומיית הבחירה, ולהחליט אם לנסוע במהירות הזאת, לנסוע במהירות מופרזת, באיזה מידה להפריז במהירות. כבר ההחלטות שלנו הן החלטות שאנחנו מקבלים בצורה מושכלת, על סמך ידיעה וציפייה של החוק שחל לגבינו. וזהו, עקרון שלטון החוק. מי שקובע הוא החוק, החוק הוודאי והברור, ולא איזשהו גוף שרירותי או שליט שרירותי שמשנה את הדברים בצורה לא צפויה. אז זה על שלטון, שלטון החוק, וזכויות יסוד שנדבר עליהן, כמובן זכויות חוקתיות שיש לנו, זכויות בסיסיות שיש לנו במדינה שהיא מדינה דמוקרטית, שמכבדת את הפרטים שחיים בה, אנחנו מדברים על חופש הביטוי, זכות הגישה למידע, הזכות לפרטיות, הזכות להליך הוגן, זכויות שהן זכויות ברמה החוקתית של השלטון, למדינה, לרשויות האכיפה, אסור לפגוע בהם, אלא אם כן זה באמת בצורה מידתית, במידה סבירה שדרושה
עבודה באמת כדי להגשים איזושהי מטרה מאוד מאוד חשובה, ובמידה הכי פחותה שצריך. זאת אומרת, אנחנו לא נפגע בזכויות האלה מעבר למה שצריך. גם אם המדינה צריכה לעשות איזושהי פעולה, למשל, לדאוג שהתוכן שנמצא ברשתות החברתיות הוא לא תוכן שיש בו הסתה לטרור, מקובל על כולנו שיש תכנים מסוימים שצריך להסיר. אין מה לעשות, אנחנו נמצאים בייחוד במדינה שלנו, איום הטרור הוא איום, איום ממשי וקיומי, ואין מנוס מלסנן תכנים מסוימים שיש בהם הסתה לטרור. ולמטרה, מאחר ותוכן באינטרנט מממש וממחיש את חופש הביטוי שלנו, המטרה היא לסנן את הכי מעט שאפשר, זאת אומרת, רק את הדברים הכי קיצוניים ושבאמת יש בהם הסתה לטרור, אותם נרצה לסנן, אבל לא תכנים שאין בהם הסתה לטרור, זאת אומרת, פגיעה מינימלית בזכויות האלו. אז אנחנו מדברים פה על מנגנוני קבלת החלטות אלגוריתמים, הם נמצאים סביבנו בהמון תחומי חיים. כמה דוגמאות ככה שכולנו נתקלים בהם בחיי היום-יום. אלגוריתמים קובעים את המידע שנחשף אליו. בחרתי פה להציג את הדוגמה של הניוזפיד של פייסבוק, שמסדר בעצם את הפוסטים ואת המידע שאנחנו מקבלים בפייסבוק, איך זה מנוהל, איך התכנים האלה מסודרים. אלגוריתם מסדר את זה. אלגוריתם קובע בעצם איזה מידע אנחנו נראה בהתחלה, או איזה מידע לא נראה בכלל. יש לנו את Waze. Waze זה גם מנגנון קבלת החלטות אלגוריתמי. זה אלגוריתמים שמחליטים מה הדרך המהירה ביותר עבורנו להגיע מנקודה X לנקודה Y. על סמך מה? על סמך המון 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 משתנים, נגיע לזה. אבל החשיבות כאן כרגע זה להבין שזה אלגוריתמים שקובעים את הדרך הזו, ולא אנחנו כבני אדם. אלגוריתמים מאפשרים לבצע השקעות, כיצד להשקיע את הכסף שלנו, באיזה תוכניות חיסכון כדאי להשקיע אותם. אלגוריתמים אפילו משמשים כאמצעי לחימה. היום יש לנו פצצות חכמות, שהשיקול דעת האם להטיל את הפצצה, איפה להטיל את הפצצה, מה הסיכוי שלה באמת להגשים את המטרה, ולא לפגוע בחפים מפשע, כל השיקולים האלה מתבצעים על ידי AI, על ידי Artificial Intelligence, בינה מלאכותית, ולא על ידי אנשים. אחד התחומים העיקריים והמשיקים שבהם אנחנו רואים שימוש במנגנוני קבלת החלטות אלגוריתמים, והם בעצם יהיו בעיקר הדיון שלנו היום, כי שוב אנחנו מדברים על הקונטקסט המשפטי, זה שימוש באלגוריתמים במסגרת אכיפת חוק. אז כמה דוגמאות בתחום הזה, אנחנו יכולים לראות היום יותר ויותר שימוש באלגוריתמים על ידי המשטרה לצרכי מניעת פשע, זה נקרא predictive policing, לא יודעת בדיוק את המונח שמשתמשים פה בארץ, כי זה פחות, עדיין לא נפוץ כאן, אבל כן, הם משתמשים במדינות רבות בארצות הברית באלגוריתמים, המשטרה משתמשת איתם בעצם באלגוריתמים מניעתיים, אלגוריתמים שמתבססים על משתנים שונים, לדוגמה מאסרים קודמים, מעצרים, חברות בכנופיות, ועל סמך הנתונים האלה יודעים לזהות מי הקבוצה המסוכנת. זאת אומרת, זה כרגע אנשים שנמצאים חופשיים בחוץ, אבל האלגוריתם יודע לתייג אותם, אתם המסוכנים. אז הכתבה הזו שככה מהניו יורק טיימס שבחרתי ככה להביא לכאן, באמת מדברת על המקרה הזה היה בקנזס, אבל יש אותו, הוא מתרחש במדינות רבות בארצות הברית, שהמשטרה באמת נעזרת באלגוריתמים כאלה למניעת פשע. לוקחת קבוצה, מרכזת קבוצה של אותם, הם אפילו לא בגדר חשודים, כי הם אנשים בחוץ חופשיים שהכל בסדר איתם, אבל היא מזמנת אותם למפגשי קהילה כדי לעשות להם את אותו נו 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 ולהגיד להם אתם על הכוונת, אנחנו זיהינו שלכם יש פוטנציאל עצום לבצע פשע, אז דו לכם שאת ה-blacklist, את הרשימה השחורה כבר יש לנו.
אז חסר שתעשו את הטעות הקטנה ביותר, ואנחנו כבר נהיה שמה. אז זה מין רצון וניסיון למנוע פשע, שוב, באמצעות אלגוריתם, ולא באמצעות שוטר שמגיע למקום ובודק מה בדיוק מתרחש שם. אלגוריתמים מסייעים גם לשופטים לקבל ממש הכרעות שיפוטיות בקשר לערכות מעצר, ערבויות, לגזור את הדין, את הסנטנסינג, ממש במקום להשתמש בבני אדם, מכניסים מספר נתונים, ואלגוריתם כבר יוצא באיזושהי תוצאה מסוימת. המקרה המסובך יותר היא אכיפת חוק אלגוריתמית שמתבצעת בעצם על ידי ידיים פרטיות, שמתבצעת על ידי אותם מגורמי ביניים שבו אז דיבר עליהם קודם, גוגל, פייסבוק, יוטיוב. הרי אכיפת חוק, אנחנו בתפיסה הרגילה שלנו והמסורתית, ישר כשמדברים על אכיפת חוק, חושבים על המשטרה, על בתי המשפט, על גופים ציבוריים, גופים שלטוניים, אך הם לא היחידים שמבצעים אכיפת חוק, בפרט כשמדובר במידע שלנו, במידע המקוון שנמצא באינטרנט, מי שאוכף שם את החוק הם הגופים הפרטיים, זאת אומרת, גוגל, פייסבוק, יוטיוב, הם אלו שבסופו של דבר באמצעות האלגוריתמים שלהם מחליטים האם לאפשר חומר מסוים או להסיר אותו או לחסום אותו, מאחר ואותו חומר מפר חוקים מסוימים, למשל hate speech, תוכן שיש בו הסתה או תוכן שיש בו שנאה, תוכן שמפר זכויות יוצרים, תוכן שיש בו לשון הרע, תוכן שיש בו פורנוגרפיה, אוקיי? אלו הם חוקים שקיימים שיש איסור על תכנים מהסוג הזה, אך מי שאוכף אותם הוא הפלטפורמה, הוא הגוף הפרטי, ולא לא בהכרח המשטרה או המדינה, אלא הפלטפורמה היא זו שמסננת את התכנים, אך בהחלט הפעולה שהיא עושה היא פעולה של אכיפת חוק, היא פועלת בהתאם לחוק. אז הדוגמאות האלה של אכיפת חוק אלגוריתמי מעלים נקודה מאוד מאוד חשובה ועקרונית ביחס לכל מה שאנחנו מבינים ומאמינים בנוגע לשלטון החוק במדינה דמוקרטית. פתאום אנחנו מדברים על יישום שהוא לא אנושי, יישום אלגוריתמי של כללים, והאלגוריתמים האלה יש להם מעין, כמו שאמרנו, בינה מלאכותית, יש להם יכולות למידה, באנגלית זה נקרא machine learning capabilities, הם מסוגלים ללמוד, הם מסוגלים לגזור כל מיני מסקנות מכל מיני קורולציות בין המון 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 נתונים, ואנחנו לא באמת יודעים מהם השיקולים שהם שקלו. אנחנו לא מקבלים בסופו של דבר פסק דין של שופט שאפשר לקרוא אותו ולהבין, הוא שקל את השיקול הזה ואת השיקול הזה ואת השיקול הזה, ובסוף איזן בין השיקולים, וזו ההחלטה המנומקת שהתקבלה בסוף. כשאנחנו נמצאים במקום שאנחנו נמצאים באזור של קבלת החלטות אלגוריתמיות, אנחנו פתאום, משהו מהיכולת שלנו לצפות ולהבין מה החוק החל עלינו, באיזה אופן התקבלה החלטה, הולך לאיבוד, כי אנחנו לא באמת יודעים. אם ניקח את הדוגמה של משטרת קנזס, שבאמת השתמשה באלגוריתמים כדי למנוע פשע, אז אמרנו, היא יצרה איזשהו כלל משפטי, לפיו המסוכנות תיקבע בהתאם למעצרים קודמים, עבירות קודמות וחברות בכנופיות. עד פה נשמע לנו ברור, משהו שאנחנו יכולים לצפות. אבל האימפלימנטציה של הכלל הזה, היישום האלגוריתמי, פתאום מעוות את הכל, כי אלגוריתם בשביל להסיק לגבי חברות בכנופיות, פתאום משתמש בהמון קורולציות, הוא משתמש בסושיאל נטוורקינג שלנו, במידע שיש לנו ברשתות החברתיות, במקומות הבילוי שלנו, באזורים שאנחנו מסתובבים בהם, פתאום אלגוריתם יכול לעשות כל מיני קורולציות, כדי להסיק אם אנחנו חברים בכנופיות, או לא חברים בכנופיות, שאנחנו לא באמת יכולים לצפות, ולא באמת יודעים, ויכולים להבין על סמך מה הוא השתמש. אנחנו לא נמצאים מול שופט שיכולים לשאול אותו, רגע, מה שקלת, במה התחשבת, למה התייחסת. פתאום פה יש לנו איזושהי מכונה, שיכולה להיות אגב מכונה מאוד מאוד חכמה, שלומדת ומתקדמת, ויש לה יכולת דינמית להתפתח ממקרה למקרה, ואנחנו ניצבים כפרטים בצורה, במקום מאוד מאוד בעייתי, שאין לנו שום יכולת להשפיע ולהבין מה באמת, איך ההחלטות האלה מתקבלות.
אז בעולם המסורתי, בעולם שאנחנו ככה מרגישים נוח בו, בעולם שבו אכיפת חוק באמת מתבצעת על ידי בני אנוש, בעולם הרגיל והנוח והנעים שלנו, מקובל לחשוב על מנגנוני אחריותיות או accountability באנגלית, מנגנונים של פיקוח, פיקוח משפטי וציבורי, שבאמת יוצרים מעין מערכת של איזונים ובלמים, ומבטיחים שהכוח שהמדינה, שהשלטון, של רשות אכיפת החוק מפעילה, הוא באמת פועל בצורה הוגנת, בצורה צודקת, בצורה שמכבדת את שלטון החוק, שאיננה פוגעת בזכויות היסוד שלנו. המנגנונים האלה אפשר לחלק אותם בעצם לשלושה מרכזיים, שהראשון בהם הוא שקיפות. אנחנו רגילים בעולם, שוב בעולם המסורתי, בעולם בני האדם, שהליכי אכיפת חוק, הליכים משפטיים, הליכים שיפוטיים, מתנהלים בצורה שקופה. אנחנו יודעים מה החוק, אנחנו מקבלים זכות ידוע על זה שמתנהל נגדנו הליך, אנחנו יכולים להיוועץ בעורך דין, אנחנו יכולים, מקבלים החלטה מנומקת, יש איזושהי שקיפות, ההליך מתבצע בדלתיים סגורות, יש פסק דין בסופו של דבר, דברים הם נעשים בצורה שקופה, אנחנו יודעים מה קורה, והשקיפות הזו, היא כלי מאוד חשוב ככוח נגד, ליצור איזונים ובלמים, כנגד השלטון, כנגד הסמכות שאוכפת את החוק. ברגע שהרשות פועלת בצורה שקופה, היא נותנת לנו רוגע ונחת להגיד, להבין ולהסכים עם הפעולה ולהבין מה בעצם נעשה כנגדנו. אז שקיפות זה אחד המנגנונים החשובים, שוב, בעולם המסורתי, בעולם של החלטות שמתקבלות על ידי בני אדם. מעבר לשקיפות יש לנו הליך הוגן, הליכים שיפוטיים נעשים בצורה הוגנת, יש לנו זכויות דיוניות, שוב זכויות שהזכרנו כמו זכות ערעור, זכות היוועצות עם עורך דין, זכות לקבל החלטה מנומקת, זכות לדעת את החוק, זכות להתנגד, זכות להביא עדים לבית המשפט, יש לנו זכויות דיוניות מסוימות ששוב, גם משמשות כסוג של איזונים ובלמים, נותנות לנו את הכוח בעצם לשנות החלטות שמתקבלות לגבינו. התקבלה החלטה, אנחנו לא מסכימים, יש דרך, ההחלטה היא שקופה, אנחנו יכולים לערער, יכולים להתמודד איתה. מעבר להליך הוגן, יש כמובן את המימד של ביקורת ציבורית, שהוא מאוד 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 חשוב, היכולת שלנו כציבור באמת להביא לשינוי בחקיקה, בתקנות, דרך הנציגים שלנו בעצם לבוא ולהתנגד לדברים שנראים לנו לא הוגנים. הבעיה היא שהמנגנונים האלה שעובדים יופי ועובדים מעולה בעולם של בני האנוש לא מתאימים כדי באמת לאפשר פיקוח ולאפשר איזונים ובלמים בעולם האלגוריתמי. קודם כל, אלגוריתמים בעצם טבעם, אם דיברנו על שקיפות, הם אינם שקופים. במהות שלהם הם לא שקופים. מדובר על רצף של נוסחות מתמטיות, שרובנו, אולי אפילו כולנו, לא באמת מסוגלים לקרוא ולהבין אותם. אני אתן לכם לקרוא קוד, אלגוריתם, זה לא יגיד לכם שום דבר, אתם לא באמת תבינו על מה מדובר. יש להם, לאותם אלגוריתמים גם, כמו שאמרנו, יכולות למידה מתקדמות, הם משתנים, הם דינמיים. זאת אומרת, גם אם אנחנו נדע איך הם פועלים, אנחנו יודעים איך הם פועלים עכשיו. אני לא יודעת איך הם יפעילו עוד 5 דקות, עוד 10 דקות, עוד יומיים, עוד שבוע, עוד חודש. זאת אומרת שהמנגנון הזה של שקיפות קצת מאבד מהכוח שלו, מאוד מאבד מהכוח שלו, כשאנחנו מתייחסים לעולם שמנוהל על ידי אלגוריתמים, ואם אין לנו שקיפות, כבר אין טעם להליך הוגן ולביקורת ציבורית, כי אם אנחנו לא יודעים מה, איך מופעל השיקול דעת, אם אנחנו לא יודעים מה החוק, אם אנחנו לא יודעים מה הנורמה, איך אפשר להתנגד לה, איך אפשר לבקר אותה, איך אפשר לדרוש את השינוי שלה, הכל מתחיל מהשקיפות. אם אין שקיפות, אז המנגנונים האחרים בוודאי שלא יכולים להתקיים. אחד התחומים המאתגרים יותר של אכיפת חוק אלגוריתמי שהזכרתי מקודם, ואני רוצה להקדיש לו כמה דקות, מתייחס באמת למידע שברשת, לאכיפה שמתייחסת למידע המקוון שלנו. הייחודיות, ונגעתי בטיפה מקודם, מתבטאת בזה שיש לנו שיפט לא רק מבחינת הפעלת שיקול דעת אלגוריתמי במקום הפעלת שיקול דעת אנושי, אלא גם מי שמפעיל את, גם מי שסליחה מעצב את השיקול דעת,
זה כבר לא גוף ציבורי, זה כבר לא המשטרה או בית המשפט, אלא פתאום יש לי גורמי ביניים, פלטפורמות פרטיות, כמו גוגל, כמו פייסבוק, כמו יוטיוב, כמו טוויטר, אינסטגרם, לא משנה על מה, על איזה גוף תחשבו, אבל אנחנו מדברים על גופים פרטיים, שפועלים למטרות רווח. זאת אומרת שלא רק שהאכיפה, בנוגע למידע שיש לנו באינטרנט, מתבצעת על ידי אלגוריתמים, היא גם מתבצעת בידיים שהן ידיים פרטיות. אז כל המקום של פיקוח וביקורת עוד יותר מתערר, כי לפחות כשהדברים נעשים על ידי המשטרה, על ידי בית המשפט, כן, לגוף הציבורי יש איזושהי חובה מסוימת כלפי האזרחים, זה שוב, זה רשות ציבורית. וכשמדברים פתאום על גופים פרטיים, אין להם את אותן חובות, הם יכולים לפעול, הם יכולים להסיר תכנים בגלל שהם באמת יש בהם הסתה לטרור, אבל הם יכולים להסיר תכנים גם בגלל שלא מתאים להם להציג את התכנים האלה, זה גוף פרטי, זה הפלטפורמה שלי, ואני יכול להחליט מה אני שם ומה אני לא שם. זאת אומרת, יש כאן עוד מימד שנוסף באכיפת חוק אלגוריתמית במידע ברשת, שמסבך את הדברים עוד יותר. אז קודם כל, בגלל שכמויות המידע ברשת הן אינסופיות, כמובן ברור שניהול התוכן הזה חייב לעשות על ידי אלגוריתם, או על ידי אלגוריתם. לא יכולים להיות קבוצת אנשים שתעבור על כל הפוסטים שלנו בפייסבוק, על כל הסרטונים ביוטיוב, אחד אחד, ותגיד, זה בסדר, זה לגיטימי, זה לא לגיטימי, זה יש פה פורנוגרפיה, זה אין פה פורנוגרפיה, הרי זה בלתי אפשרי, זה לא הגיוני, זה לא יכול להתרחש, בניגוד לעולם האכיפה שנעשה על ידי גופים ציבוריים, אנחנו יכולים לחשוב, אוקיי, השוטרים עדיין יכולים לטפל בדברים, בני אדם עדיין יכולים לטפל בזה, בתחום של מידע, בתחום של מידע שנמצא ברשת, אין מנוס משימוש באלגוריתמים, אין שום אפשרות להשתמש בבני אדם שיעברו כל מידע וכל תוכן ויקבעו אם הוא מסית או לא מסית, אם יש בו הפרה של זכויות יוצרים או אין בו, זה בלתי אפשרי. ולפיכך באמת הפלטפורמות משתמשות באמצעי אכיפה שונים, אם זה ניטור, סינון תכנים, חסימת תכנים, הסרת תכנים, שוב שאינם עומדים בדרישות החוק, אם זה פורנוגרפיה, לשון הרע, הפרת זכויות יוצרים, הן פשוט מסירות ופועלות כנגד התכנים האלה. כשהדברים מבוצעים על ידי גופים פרטיים, שוב, כמו שאמרתי, הדברים עוד יותר מסתבכים, והפגיעה היא חמורה יותר, שוב, בגלל שזה גוף פרטי, ובגלל שאין לו חובות דיווח וחובות שקיפות, והוא לא מחויב אלינו בשום צורה ואופן, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בעצם, והשפעה על הזכויות, אם על עקרון שלטון החוק, ואם על חופש הביטוי וזכות הגישה למידע, יש פה את העניין של צנזורה, לצנזר מידע, הפגיעה היא משמעותית, מאוד מאוד משמעותית, כי הפלטפורמות האלה בסך הכל הגיעו למעמד ולצפוצה שהן מעצבות את השיח הציבורי שלנו. בעצם מה שנמצא ביוטיוב, מה שנמצא אונליין, זה מה שיודעים, זה מה שקיים, מה שלא נמצא בעיני רבים, ויותר ויותר אנשים לא קיים בכלל, אנחנו בכלל לא מודעים למה שלא נמצא ברשת, וכאן הכוח העצום של הפלטפורמה בעצם לעצב את השיח הציבורי שלנו. יש פה שתי דוגמאות מעניינות שממחישות את זה, למשל היה סרט תיעודי שנקרא Innocence of the Muslims, או בעברית תמימות המוסלמים, שככה הציג כל מיני מקרי אלימות במגזר המוסלמי, אבל בהחלט לא בצורה שהיא צורה לא נאותה או לא מכבדת, זה הסרט דוקומנטרי לכל דבר ועניין, אבל מטעמי זכויות יוצרים, ושוב מטעמי טענות מאוד מוטלות בספק של זכויות יוצרים, דרשו מגוגל להסיר את הסרטון הזה, להסיר אותו במדינות כמו לוב, כמו מצרים, כמו מדינות שלא היו מעוניינות שהציבור שלהם יצפה בסרט שכזה שמציג את הדת השלטת במדינה בצורה בעייתית או מבקר אותה. זאת אומרת, הסרה כזו של תוכן בוודאי שמשפיעה על השיח הציבורי ומשפיעה על חופש הביטוי, משפיעה על מה שאנחנו יודעים, זאת אומרת, אזרחי המדינות האלה בכלל לא היו מודעים לסרטון הזה, לא ראו אותו, לא נחשפו אליו, לא יכלו לקבל אותו או להתנגד לו, פשוט לא ראו אותו מעולם. ופה לפלטפורמה יש המון כוח להחליט, להחליט אם לענות לדרישה ולהסיר, או להשאיר את החומר, והכוח הזה שיש בידיים שלה הוא מאוד בעייתי כשאין
כנגדו פיקוח ובקרה, שאין לנו כציבור יכולת להבין מה היא עושה ולמה היא עושה את זה. דוגמה נוספת מעניינת דווקא בקשר לפייסבוק, עם התמונה הזאת שהציגה תמונת עירום, אבל זה תמונת עירום דוקומנטרית מתקופת מלחמת וייטנאם, שברחו מהפצצות הקשות, והילדה שמקדימה בורחת בעירום. אבל אני חושבת שמרביתכם פה, אם לא כולכם, אם נעשה הצבעה, אף אחד לא יגדיר תמונה כזו כתמונה פורנוגרפית. זאת לא תמונה פורנוגרפית, זאת תמונה קשה מאוד שממחישה עד כמה נוראית הייתה המלחמה הזאת, ופייסבוק החליטה להסיר את התמונה הזאת מטעמים שוב של אכיפת חוק. זאת תמונה שהיא תמונה פורנוגרפית סו קול, והיא סירה אותה. והסרה כזאת היא מאוד מאוד בעייתית, כי שוב היא לא מאפשרת לנו להיחשף למידע. כמובן שמאוחר יותר, בעקבות סערה עצומה, סערה ציבורית עצומה, התמונה הוא עלתה חזרה, אבל מה היה קורה אם היא לא הייתה, אם לא היו מעלים אותה? ואלו רק דוגמאות אנקדוטיות, תחשבו שהדברים מתרחשים בהיקף עצום, עם המון המון תכנים שאנחנו פשוט אפילו לא יודעים שהסירו לנו אותם והעלימו אותם, ואין לנו שום דרך באמת להתמודד עם זה. אז דיברנו על המנגנוני אחריותיות, על מנגנוני פיקוח ובקרה, שהיו מתאימים לעולם המסורתי, לעולם של הכרעות שמתקבלות על ידי בני אדם. דיברנו על שקיפות, על הליך הוגן, על ביקורת ציבורית, והמנגנונים האלה, אמרנו, הם לא מתאימים בעולם האלגוריתמי, בפרט כשהאלגוריתמים האלה מופעלים על ידי גופים שהם גופים פרטיים. שוב, כגוף פרטי, אין להם שום חובות שקיפות, הם לא מחויבים להסביר, לתת דין וחשבון, למה הם הסירו, מאיזו סיבה הם הסירו, אין להם חובות ספציפיות כמו שיש לגופים שהם גופים ציבוריים. ומעבר לזה, יש פלטפורמות שכן בצורה וולונטרית משתפות מידע. למשל, Google Transparency Report, יש להם דוחות שקיפות, וגופים ופלטפורמות נוספות אחרות מספקות דוחות שקיפות. הבעיה היא שזה, כשהשקיפות היא וולונטרית, היא וולונטרית, זאת אומרת, היא יכולת חלקית, היא יכולה, הפלטפורמה בעצם מציגה לנו את מה שהיא רוצה להציג, ויכול להיות שמה שמעניין אותנו זה דווקא מה שהיא לא מציגה, אז זה בעייתי בפני עצמו. מבחינת השקיפות של האלגוריתם, מבחינת היכולת שלנו כציבור להגיד, רגע, תנו לנו את האלגוריתם שקובע, תראו לי, אנחנו רוצים לראות, מה עץ החלטות, אנחנו רוצים לראות אותו. כשהאכיפה נעשית בידיים פרטיות, פשוט הטענת נגד תהיה, אנחנו לא מחויבים להציג שום דבר, כי האלגוריתם הזה פותח בידיים פרטיות, הוא סוד מסחרי, הוא מוגן על ידי דיני קניין רוחני שלנו, ואנחנו לא חייבים לפרסם ולהראות ולהגיד, זה שלנו. ולבסוף, גם המקום של ביקורת ציבורית כמעט ולא קיים, כשאנחנו מדברים על שוק ריכוזי של פלטפורמות מרכזיות שמנהלות את הכל. איזה מקום יש לביקורת הציבורית שלנו? זאת אומרת, יש אלטרנטיבה? אז איך נוכל לאיים עליהם? נגיד להם, אם לא תשימו, אז מה? אז תלכו לאן? תשתמשו במה? אין כל כך אלטרנטיבות. זה שוק שהוא שוק ביזורי, ופה גם הבעייתיות בלהסתמך על ביקורת ציבורית, במקום שאי אפשר יותר מדי, שאין לנו בו יותר מדי כוח. אז הדיון הזה מוביל אותי באמת לסיכום קצר, ולהגיד, אם לא אמרתי, אז זה הזמן להגיד שהטענה שלי חלילה לא לבוא כנגד הטכנולוגיה או כנגד אלגוריתמים, להפך, הטכנולוגיה היא מבורכת ואי אפשר למנוע את הכניסה שלה, לא לתחומים, לכל תחומי החיים, ובפרט לא לתחום של אכיפת חוק. צריך לדעת להשתמש בה, אבל צריך להשתמש בה בחוכמה, וצריך להכיר ביתרונות שלה, אם זה מבחינת חיסכון בעלויות וחיסכון בזמן, ויכול להיות שגם יכולות דיוק מסוימות. בהחלט יכול להיות שאלגוריתמים יקבלו החלטות טובות יותר מבני אדם, שנצליח לנתק מהם את האפליה או בייס שנמצא בבני אנוש, לנתק אותו, יכול להיות שנצליח לעשות את זה. ואלגוריתם הוא לא משהו שאנחנו רוצים, שצריכים לפחד ממנו ולהגיד לא, בשום אופן שלא ייכנס לחיינו.
מה שכן חשוב לעשות, אם אנחנו רוצים להשתמש בו ולשמור על עצמנו כמדינה דמוקרטית וכמדינה שמאפשרת לציבור לדעת ולצפות מה יקרה, מה אם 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 רגע, אם אני אקבל חברות מהבחור הזה שגר פה ושם בפייסבוק, אז מה זה ישפיע על הסיכוי שלי לקבל לביטוח, זה ישפיע, מה תהיה ההשפעה של הדברים, איך דברים מתנהלים באמת, אם אין לנו את האפשרות לדעת ולצפות את הדברים האלו, יש פה בעיה חמורה מבחינת שלטון החוק ומבחינת הזכויות שלנו כזכויות אזרח. אז צריך באמת לחשוב על דרכים אחרות להבטיח את האיזונים והבלמים האלה. שוב, לא דרך מנגנונים המסורתיים של שקיפות והליך הוגן וביקורת ציבורית, שהראיתי שהם לא מתאימים. צריך לחשוב out of the box, לחשוב אחרת, לחשוב על להכניס ערכים חשובים בתוך הדיזיין, בתוך העיצוב של הטכנולוגיה, שהטכנולוגיה תכבד את הזכות לפרטיות, תכבד ערכים שחשובים לנו כבר בתוך העיצוב שלה, כדי שאנחנו נהיה מוגנים יותר, וכמובן שהדבר יחייב שיתוף פעולה מצד תחומים רבים, לא רק משפטים ומומחי טכנולוגיה, וצריכה להיות איזושהי חשיבה מחודשת על כל הקונספט הזה של איזונים ובלמים ופיקוח בעולם שהוא עולם אלגוריתמי, שהחלטות מתקבלות בצורה לא שקופה, לא צפויה, שאנחנו לא יכולים באמת להבין אותה. אז פה אני אסיים. תודה. אני מבין בקשר לכמה מהדוגמאות שאמרת, אבל היה דוגמאות שאני אמרת, אבל היה משפטים, סיפוקים ודברים כאלה, אבל לגבי מה שאמרת, המידע למעשה, במצב היום, כמו שהמידע שאנחנו מכתבים ומעיתונים או מתחנות רדיו וטלוויזיה, שיכולות להיות פרטיות באותה מידה, כמו גוגל או כמו משהו כזה. אז עכשיו אני לא רואה שום הבדל בין המצב שהיה למצב הנוכחי. מבחינת המידע שאנחנו מקבלים. זה נכון, אבל שוב, המידע המקוון שלנו, המשמעות הדברים פה היא מבחינת ההיקף, ומבחינת העוצמה, ומבחינת הגלובליות, ובמובן של חוסר, אין מקום לתחרות, ואין מקום לדעות רבות ולדעות מגוונות, ויש גופים מאוד ריכוזיים ופרטיים שמנהלים את הדברים, והדברים נעשים שוב על ידי אלגוריתם בתקשורת הרגילה, בתקשורת שאתה מתייחס אליה, אם זה עיתונות ואם זה הרדיו, מי שנמצא מאחורי הדברים זה עורך, עורך שמחליט מאחורי ידיעות אחרונות או מאחורי ישראל היום, יש עורך בשר ודם שמחליט שאפשר לפנות, שאפשר לתקשר, שאפשר לדעת, שאפשר להגיש לו מאמר דעה והוא יסרב, הוא לפחות ינמק ונבין. פה אנחנו מדברים על משהו שמתנהל בצורה אחרת לגמרי, שהיא לא רק באמצעות, זה לא רק האורך שמחליט, אלא זה גם אנחנו כמשתמשים מספקים את המידע. הרי המידע שנמצא ברשת זה לא מידע שגוגל מספקת, היא רק נותנת לו את הבמה, יוטיוב נותנת לו את הבמה, מי שנותן את התוכן זה המשתמשים, הם יוצרים, הם מעלים את התכנים. אז יש פה הבדל מאוד משמעותי לאיך שמידע מיוצר ומי שולט בו ומי מנהל אותו, שזה הבדל מאוד משמעותי. שאלה קצרה. בעניין האלגוריתמים, נראה כמו מעין האח הגדול, אבל האלגוריתמים, בכל אותה רבי שהוא, ישב בן אדם וחיבר אותם. אמנם הוא משתמש בידע שהוא לא מוכר לכולנו, אבל גם כשהוא לימד אותם יכולת, שתל בהם יכולת למידה, גם זה הוא ידע, אני מקווה שהוא ידע מה הוא עושה. מקווה, אז כן. משהו פה לא, כאילו הם איזה מסתירים בכוונה, כאילו רוצים לצאת מהתחום של הביקורת. כשענו כמה מקרים שפה, מישהו בא לפשרה וכן שילם פיצויים ומחק, משהו בכל זאת אנושי קרה. אבל פה כאילו אין שום אפשרות התשובה, הם לא יודעים בעצמם מה התוצאות. לבקרה על תהליך היצירה של האלגוריתם, הוא לא יוצר את עצמו. נכון מאוד. נכון מאוד, ומה שמאוד מעניין בהקשר הזה, שבאמת, כמו שאת אומר, את האלגוריתם מישהו יוצר בשר ודם, הוא כותב, המתכנת כותב אותו.
הבעיה היא שאנחנו מדברים על אכיפת חוק, ואנחנו מבקשים לקחת חוק משפטי שכתוב בשפה העברית או בכל שפה אחרת, ולתרגם אותו לאלגוריתם, אפילו אם נהיה הכי אובייקטיביים ונהיה מתכנתים הכי הגונים וצודקים ונעשה את העבודה הכי טובה שאפשר, יהיו עיוותים אפילו בלתי רצוניים, בגלל ששפת המחשב היא לא כשפת בני אדם. יש מגבלות מבחינת הטכנולוגיה שהיא לא יכולה להיות בדיוק זהה לכלל המשפטי. ופה נכנס הדעות והעמדות הסוציולוגיות, אפילו התת מודעיות של אותו מתכנת, איך לשים את הדיפולט, איך לשים את ברירת המחדל. טוב, אני לא יכול לעשות את זה בדיוק, אז ברירת המחדל שלי תהיה ככה או אחרת. אז כשזה גוף שלטוני עושה את זה, עוד איכשהו אפשר לבקר אותו. אבל כשגוגל אומרת, טוב, אני, מה אני צריכה תביעות? בדיפולט שלי, אם אני לא יודעת בדיוק, הרי טרור, מה זה טרור? טרור אין הגדרה חד משמעית. זה ככה ככה. אז אני אלך דרך, מה עדיף לי, לטעות לכיוון של להסיר פחות מדי או יותר מדי? אני אלך להסיר יותר מדי, זה יהיה הדיפולט שלי. אנחנו לא יודעים מה היא קבעה, יכול להיות שתגיד דיפולט מסוים כלפי ספקי תוכן מסוימים ודיפולט אחר לגבי ספקי תוכן אחרים. יכול להיות שתזהה, למשל, יוזרים שמגיעים ממדינות מסוימות, שמדינות שמזוהות עם טרור, הדיפולט יהיה אחר. אנחנו פשוט לא באמת יודעים מה קורה, לא יכולים לדעת ולא יכולים לצפות ולא יכולים להבין למה זה קרה. זאת אומרת, הדוגמה שנתנו של הרום ממלחמת וייטנאם, על פניו אפשר להבין שהאלגוריתם חשב שזה פורנוגרפיה, אולי תכנתו אותו לסמן כל הרום כפורנוגרפיה ולהסיר אותו. אבל איפה המקום כן להכניס שיקול דעת, באיזה קונטקסט, על מה מדובר, האם זה משהו תיעודי, היסטוריוני, הערכים האחרים שחשובים לנו כחברה, איפה זה נכנס?